נפגע. בואו, סליחה. אם אני סרסור, אז את סרסורית של מחבלים. יש רק הבדל אחד בין סרסור עם חותמת של בית משפט. שבית המשפט קבע שאני לא. בית המשפט קבע שאתה סרסור. תודה, זה אבא. אני בזכות דיבור, נכון? אמרתי, אם אני סרסור, אז את סרסורית של מחבלים. יש רק הבדל אחד בין... אני רק יכול להצטער על הסגנון של כל חברי הכנסת הדוברים. בבקשה. יש רק הבדל אחד בינינו, שבמקרה שלי בית המשפט קבע שאין ולא היו דברים מעולם, ובמקרה שלך את עדיין לא נשפטת. עכשיו, בוגד אחד כמו גטז כבר עבר מאחורי סורג ובריח, בעזרת השם יזרק שם. יתר הבוגדים בדרך, זהבה. יתר הבוגדים בדרך. אני רק רוצה לסכם. לא, זה הייתה אנקדוטה. סרסורית המחבלים. המשת"פית גלאון. נו, תודה. הגיע הזמן. בבקשה. הגיע. היה פעם שר ביטחון. היה פעם שר ביטחון שסרב. היא לא הקשיבה לי. היה פעם שר ביטחון שסרב. אורן. זה לא הוגן. אני ישבתי ושתקתי, חיבקתי. אז דבר לעניין. אז דבר לעניין. דבר לעניין. דבר לעניין. אני רק אומר. אז אני רק אומר, אני רק אומר לגילון. תודה חיים, חיים תודה, ועדת חינוך. אתה כל כך מצחיק שאתה יכול לעשות תקופה שלך. משפט אחרון. אז אני רק אענה לגלון, לגילון, גלון, גלון הם אותו דבר. אז יש לך חברים שלך במקום אחר. או, יש לי חברים טובים, זה לא את. דבר לעניין. שפעם היה שר ביטחון שסרח ואמר על האנקדוטה החולפת, אני עדיין פה, הוא כבר לא. תודה. ואני אגיד אותו דבר גם לכם, וגם לחברים הבוגדים שלכם, חבורת משת"פים, שעושים עליהם כדי לחלחל. אורן, תודה. ולפגוע בהם רק דקה. לא, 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 לא. סיימתי. לא, סיים. לא נתת לי לדבר. סיים. אז אני מסיים. משפט אחרון. שעם כל הרצון הטוב שלכם והחלום ההזוי למסור את הלחי השנייה כשמכים בכם, בסוף אנחנו הרוב. תודה. והרוב קובר. תודה. ובוגדים מקומם מאחורי סורג ובריח. תודה. כך היה, כך יהיה, וכך כנראה יהיה במסור שלכם. רבותיי,